האורח שלי היום, שברולט טראקס החדש. מחליף את הדור הקודם שהושק בארץ לפני 10 שנים ונמכר עד לפני 3 שנים. מדובר ברכב שבסיבוב הקודם שלו היה לו כאן גם אח חורג לא זהה שקראו לו אופל מוקה. מאז נפרדו הדרכים של ג'נרל מוטורס ואופל, והיום מדובר בשני רכבים שונים לחלוטין בדורות החדשים שלהם. הדגם הזה כבר לא מיועד לשיווק באירופה, אלא יותר לצפון אמריקה, למזרח, לסין וגם אלינו. ביחס לדור היוצא, המידות שלו צמחו משמעותית, אבל היבואן מתעקש להגיד, זה רכב שמשחק בסגמנט ה-BSUV, מה שנקרא של הג'יפונים הקטנים, למרות שהמידות החיצוניות שלו יותר גדולות מהטרייל בלייזר היקר יותר. גם המחיר שלו צמח משמעותית ומתחיל ב-151,000 שקלים. מצד שני, אם נסתכל רגע שהושק הטראקס לפני 10 שנים בארץ, המחיר שלו אז התחיל ב-130,000 שקלים. זאת אומרת שיש לנו פה עלייה של 21,000 שקלים ב-10 שנים. וואלה, אני מכיר לא מעט רכבים שרק בשנה האחרונה התייקרו ב-20,000 שקלים. אז ביחס למידות הגדולות שלו, האם מדובר בתמחור ראוי או שתמחור בעייתי? בואו נבדוק. אז רק עוד רגע לפני שנמשיך, אם לא עשיתם לי עדיין הרשמה לערוץ, אני אשמח אם תיכנסו ליוטיוב ותעשו לי הרשמה, וגם תעשו לי לייק בסוף הסרטון אם אהבתם אותו. הטראקס מגיע לארץ רק ברמת גימור RS, מה שאומר רלי ספורט לפי שברולט, שמתבטא בעיצוב הרבה יותר שרירי, הרבה יותר ספורטיבי. הם מתייגים אותו בסוג של ג'יפון BSUV ספורטיבי. תראו את החזית האגרסיבית הזאת. ללא ספק שיפור משמעותי מול הדור היוצא, אחד מכלי הרכב כנראה הנעים בסגמנט, מהצד אפילו הוא מזכיר לי את קופרה פורמנטו. בכל הנוגע למידות, כמו שאמרתי, הם טוענים שזה הרכב הקטן אצלהם, ה-BSUV, אבל בפועל עם 4.53 מטרים לאורך, 1.82 לרוחב, הוא ארוך ב-12 סנטימטר ורחב בסנטימטר וחצי, מהטרייל בלייזר של לכאורה גדול יותר, מה שכן, בשל הייעוד הספורטיבי, הוא נמוך יותר ב-10 סנטימטרים. אם תרצו, הוא אפילו סדר גודל של המידות, אולי אפילו טיפה יותר גדול מטויוטה קורולה קרוס ומקופרה פורמנטו, מה שאומר שהם בהחלט יכלו גם למצב אותו בסגמנט ה-CSUV של הג'יפונים המשפחתיים. שתי רמות גימור לבחירה בארץ, RS אחת שמיועדת לצייר רכב בעיקר וסובלת מאבזור מקוצץ. מבחוץ זה אומר שתקבלו אותה עם פנסים ראשיים בטכנולוגיה של LED, אבל תאורת יום היא תהיה רגילה. יש חישוקי גלגלים 18 אינץ' קלים, יש התנאה מרחוק, מהשלט, יש חלונות אחוריים מושחרים וחיישני רברס בהתקנה מקומית. רמת הגימור השנייה, RS2, זאת שנבחנת כאן ומיועדת בעיקר ללקוחות פרטיים, כוללת גם גימור קצת יותר ספורטיבי מבחוץ, עם גריל מושחר בחזית, גם תאורת היום הפכה להיות מסוג לד. חישוקי הגלגלים, הם מגיעים בעיצוב, יותר נכון עם גימור מוברש, יש גם כניסה והנאה ללא מפתח, יש מסילות גגון, אבל אין לנו קיפול מראות חשמלי בשני הדגמים בארץ, וגם את גג השמש הזה אתם תקבלו רק בתוספת של מחיר. כשמגיעים לחלק האחורי של המכונית, גם כאן יש לנו עיצוב שמזוהה עם דגמי שברולט מהדור החדש. בגרסה הזאת הטראקס מגיע מושחר, הלוגו שלו. מגיעים לנפח תא המטען. 725 ליטרים, שזה נשמע המון, אבל זה לפי תקן אמריקאי שסופר את זה עד הגג ולא עד המדף, כמו שסופרים האירופאים. בכל מקרה יש לנו כאן תא מטען שהוא בהחלט משפחתי ושימושי. אני לא חושב שצריך יותר מזה בדרך כלל. אז בשעה שגרסת הארס אחת שמיועדת לצייר רכב בעיקר, מסתפקת באבזור מקוצץ, שפחות או יותר בתא הנושאים, כולל מולטימדיה עם מסך מגע 8 אינץ' וקישוריות לטלפונים, חימום מושבים קדמי ובלם יד חשמלי. גרסת ה-RS2 שמיועדת ללקוחות פרטיים, כבר כוללת אבזור הרבה יותר עשיר. זה מתחיל במושבים שבעלי ריפוד אור סינתטי,
עם לוגו של RS וכל מיני איתורים באדום שמלווים אותנו בתא הנוסעים, גם במושבים, גם בדלתות, גם בפתחי המיזוג, בקונסולת המכשירים, בהגה הכתום והספורטיבי. הבנתם את הרעיון. האווירה פה היא בסך הכל מאוד נעימה, יחסית אפילו מודרנית, אבל איכות החומרים פה מאוד נמוכה, שלל פלסטיק קשיח, רואים את זה אגב גם כשנסגור את הדלת, הרבה פלסטיק קשיח. דבר נוסף, גם המתגים, חלק גדול מהם מגיע אלינו מדגמי שברולט שאנחנו מכירים כבר לפחות 10 שנים אחורה, גם בתפעול המזגן, ידית הילוכים שנראית מעט מיושנת, נראה לי שהגיע הזמן שהם קצת התקדמו. בגרסה הזאת תקבלו גם לוח מכוונים דיגיטלי 7 אינץ', הוא אמנם נראה ענק, אבל בצדדים זה סתם שחור כדי להקנות לו מראה גדול. אני חושב שדווקא אם היו שמים לוח מכוונים קטן בסגנון פולקסווגן החשמליות, זה היה נראה יותר מכובד ויותר יוקרתי. המולטימדיה בגרסה הזאת משודרגת ל-11 אינץ', מאוד נוחה לשימוש, יש פה גישה מהירה לרדיו ולטלפון, בקרת האקלים, מחשב הדרך, קישוריות, פלוס כפתור מכני להדלקה ולווליום, שזה מאוד נוח ושימושי תוך כדי נסיעה. יש לנו כאן גם כניסה והנאה ללא מפתח, בקרת אקלים דיגיטלית, חד אזורית, יש חימום מושבים, מאוד נוח להשתמש בזה דרך, אגב, תוך כדי נהיגה, אני מעדיף את זה על הגישה דרך המזגן כאן. הרבה תאי איחסון, יש לנו פה גם צמד מחזיק הכוסות ומשענת יד מרכזית עם תא איחסון גדול יחסית מלמטה. חבילת האבזור כאן היא כוללת כסטנדרט התראת שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית, תיקון סטייה מנתיב, בקרת שיעות אדפטיבית, התראת שטח מת במראות הצד, התראה על תנועה חוצה מאחור, החלפת אורות אוטומטית. בסך הכל אבזור מכובד ביותר, בטיחותי ויפה שהוא מגיע כבר מגרסת הכניסה. מבחן ריסוק אירופאי אין לדגם ולא יהיה, משום שהוא לא מיועד לשיווק באירופה. בסיס גלגלים של 270 סנטימטרים, יש לכם כאן מרווח שמאפיין יותר משפחתיות, מודרניות, מרווחות, והרבה פחות ג'יפון BSUV קומפקטי. הרצפה פה היא גם שטוחה לחלוטין, מה שמפנה הרבה מקום לרגליים. יש לנו פה מרווח נאה, יש גם מרווח נאה לראש, המושבים עצמם נוחים, אבל יחד עם זאת, חסר לי שאין פתחי מיזוג אחוריים וזה קצת מרגיז. יש פה יציאות של USB רגיל וטייפ-C לטעינה של סלולרים. יש משות אחוריות מושחרות שמסננות חלקית את קרינת השמש. יש תאורה אחורית אישית. בסך הכל מרווח כאן מאחור, האבזור קצת פחות מעליב. אז נתחיל בתאוצה, פול גז. הרעש של המנוע נשמע היטב בתא הנוסעים תחת מאמץ, כמובן שבשיעוט רגיל הוא הרבה יותר שקט. בכלל בטרקס החדש יש לנו את מנוע הטורבו הקטן בהיצע דגמי שברולט היום בישראל, 3 צילינדרים, 1.2 ליטר, ההספק שלו עומד על 139 כוחות סוס ומומנט מרבי של 22.4 קגם. לפי שברולט זה מספק לנו נתון תאוצה של 8.6 שניות מ-0 ל-97 קמ"ש, כי זה לפי תקן אמריקאי, מה שאומר שבפועל יש לנו מכונית שהיא זריזה, בהחלט נתונים שהם מכובדים לקטגוריה שבה היא פועלת. מצד שני, לא מדובר ברכב ספורטיבי בכלל, כל הרעש החיצוני ובתא הנוסעים של ה-RS לא מתבטא כאן בנהיגה, אין פה אפילו יומרות ספורטיביות קלות, זה לא באמת גם מה שאנשים מחפשים, מי שקונה את הרכב הזה, אבל מי שמחפש פה איזה התנהגות כביש קצת מענה, לא ימצא את זה בדגם הזה. נקודה פחות נעימה זה הנושא של צריכת הדלק, 10.5 קילומטר לליטר בממוצע במבחן, נראה לי שהגיע הזמן כבר לאיזה תגבור היברידי, או לפחות היברידי קל. יש לנו כאן תיבת הילוכים אוטומטית, 6 הילוכים, פלנטרית, שאומנם תורמת לנסיעה חלקה והחלפות הילוכים מהירות, מצד שני היא קצת מסרסת את צריכת הדלק. בעידן שבו אנשים עוברים לחשמליות או לפחות למכוניות היברידיות וחוסכים בדלק, כאן אנחנו שייכים קצת לדור הישן.
האמת שביחס לגודל של המכונית הזאת, אם היא הייתה משחקת בקטגוריה של הג'יפונים המשפחתיים, מדובר שם בנתון סביר ביחס לג'יפון קומפקטי, אפשר לצפות ליותר. כמו של מבחן, לאחרונה פסק השיווק של שברולט ספארק הקטנה בישראל, והטראקס כנראה יהיה הדגם שיוביל את המחירות של המותג בארץ. בצד הפלוסים שלו, עיצוב חיצוני נאה ושרירי, תא נוסעים מרווח מהמקובל, מדובר גם במכונית זריזה, חבילת בטיחות מרשימה כבר מגרסת הכניסה. מצד שני, בסעיף השלילה, אין כאן באמת התנהגות כביש ספורטיבי, צריכת הדלק היא סבירה בלבד, וגם מי שיקבל אותה מחברת הליסינג יקבל רכב שמקוצץ, מקוצץ מאוד באבזור, וזה קצת מרגיז. בשורה התחתונה, במחיר החל מ-151,000 שקלים לגרסת הכניסה, או 155,000 שקלים לגרסה המאובזרת יותר שנבחנת כאן, מדובר בתמחור שהוא קצת בעייתי, ואני אסביר מדוע. מצד אחד, היבואן אומר, זה רכב BSUV, מה שנקרא של הג'יפונים הקומפקטיים, וכאן מדובר במחיר שהוא ממקם אותו ברף העליון של המחירים בסגמנט, אבל היבואן אומר, היא גם שרירית, גם נראית טוב, וגם מציעה את תא הנוסעים המרווח כנראה ביותר בקטגוריה. מצד שני, אני חושב שאם הוא דווקא היה ממקם אותה בקטגוריית ה-CSUV של הג'יפונים המשפחתיים, שללא ספק, מבחינת המידות החיצוניות שלה בבסיס הגלגלים, היא בהחלט שם. אני חושב ששם היה לה תמחור שהוא אפילו אטרקטיבי ביחס לסגמנט, ואולי שם הייתה מצליחה להביא לקוחות יותר בקלות.